בשבועות האחרונים יש איזה קטע, אנשים מקבלים שיחת טלפון באיזה קוד, אומרים, הבנו שבאזור שלכם יש תקלת תקשורת, כל הזמן יש ניתוקים, עכשיו זה לא חדש, תמיד יש תקלת תקשורת, אבל לא באמת חברת תקשורת תפנה אליכם לפני שאתם פניתם אליהם, אז קחו את זה לתשומת לבכם. מתקשרים, אומרים, אנחנו רוצים לבדוק את האינטרנט שלכם בבית, שולחים לינק, אתם נכנסים ללינק, יורדת לך אוטומטית אפליקציה זדונית לטלפון, ופשוט עוקצים לך הכל מהטלפון. אתמול הגיעה לקוחה, הורידו לה 11,000 שקל במכה, כל התמונות, הם רואים איפה היא נמצאת, רואים במצלמות איפה היא, מתקשרים לחברים, למשפחה, אליה מתקשרים מהטלפונים שאצלה בקיצור, מטורף. עכשיו, שמעתי על זה לפני שבועיים, חשבתי זה בדיחה. אמרתי, טוב, אולי בן אדם שתיים, אבל אתמול שראינו, אתה מוחק את האפליקציה, האפליקציה יורדת שוב לבד, ואז הוא מתקשר, אומר, מה אתה מוחק אפליקציה? אמיתי, היינו בהלם. ואז תוך כדי שאנחנו מדברים, הוא הוריד לה בחשבון עוד 6,000 שקל. מטורף, בקיצור. אז אם אתם מקבלים שיחה מחברת תקשורת, קחו בחשבון שסביר להניח לא באמת הם רוצים לעזור לכם, ולא להוריד, לשים קודים כפולים על הכל, כל מה שאתם יכולים. חשבתי שבאייפון זה לא עובד, אז גם באייפון אפשר לעשות את זה, אז שאף אחד פה שיש לו אייפוניסט שלא יעוף על עצמו, יש לי אייפון, לי זה לא יקרה. אמיתי לגמרי, מורידים כסף לאנשים מהחשבונות בנק. מטורף.